שלום חברים, כאן עידו ושילה גיימינג והיום משחקים ברול סטארס, תצרף אותי עידו. הנה לא בכדור בראולן, בנוקאוט. לא. אוקיי, יאללה. נתחיל. יאללה. יאללה. זה סרטון שלנו, הסרטון של עידו ושילה גיימינג. ואל תצחקו על עידו שהוא אומר שהוא שם את קרו, כי רק היום הוא הפסיק את קרו את כולם. אבל כולם בא לי שתשיגו לנו 10 תגיד בפלאפון, יש לי את כולם. אבל בפלאפון יש לי את כולם. כן, אבל בא לי תביאו לנו 10 צבים חדשים ו100 לייקים. בינתיים נחכה עד שהם עושים את זה. למה שילה? רק ידיים המלכים. כמה אתה? וואו, כמה זה שלדעתי. נזמין את רפאל עידו. אוקיי, נזמין אותו. הנה, יש פה. כולם, זה רפאל, הוא חבר שלנו גם. אבל הוא לא בסרטון. תתחיל שם. יאללה. תראה את העונה חדשה. זה נתקע. אוקיי, זה נתקע לעידו, אבל לי זה לא נתקע. אנחנו נגמר דיניקה מה? תראה מה. אני לא יודע אם צריך את זה. אנחנו רק היום אני אשחק בפלאפון שלי, אני אשחק בטאבלט שלי. בטלפון שלי משהו קרה לי. ואל תשכחו לעשות קצת לעידו. בשביל להציג את הפלאפון. תשתגעו עידו ביוטיוב ותעשו. שם שילה. לא נורא. לא נורא, יכול להסתכל. רוצים לעידו, אבל יכולים לסיים אותו או לא יכולים. אני צפה תמיד בחלק ברפאל. אבל יכולים לסיים. נכון. אבל רפאל יראה את הסרטון הזה. הוא עוקב אחריי והוא רואה את הסרטון הזה אחרי זה. אני רק אמרתי לספוטים שאתה נכון עידו? רפאל, תוצא על מה? רפאל, תצא על מה? טוב, יאללה. שילה, תהרוג את מלודיאן. יואו, יפה לי שם, אחי, זה לא פייר. היא מפחדת ממנו. היא מפחדת שאני אעשה שרות אותי. לא תהרוג. יש לי אולטי. יופי. רק היום השגתי לקרוא, זה לא נחשב שאני גרוע איתו. בפלאפון שני אני קראתי איתו. בפלאפון שלך, יש לי סקינים מטורפים. יש לה כל הסקינים לקרוא, נכון? יש לה כל הדמויות. לא, מה באתי מהבית שלי? לא נורא, הפסדנו. לא דבר כמה. לא תודה לה,
לעצור את הסרטון או להמשיך? להמשיך. כל יום שלישי אנחנו עושים סרטון. לא כל יום. כן, כל יום. אבל לכמה ימים אני לא אהיה איתכם. אני לא אהיה עם עידו, ביחד איתו כאן עכשיו, אז אני רק אהיה איתו בשיחה. נכון עידו? שים גם אותה דמות לג'נדרית. אבל לא. הפעם ננסה נכון עידו? לא. לא, שירו. חייבים להרוג את סרט. וואי, הייתי נראה. יש מיון שאני שם את זה בעין. אני ישר קופץ עליהם. שנייה, תנו לי. כן, אולי יש חיים אחד. וואי. אתה רוצה להמשיך או להמשיך. רוצה שנשחק משחק אחר?